בשקט שקט, בשקט בשקט, מאחורי השיחים, מסתתרת לך חבורת לימוד מעניינת ביותר, אשר עוסקת בקריאת התנ"ך. גם הוא רוצה ללמוד. אז תגידו כמה מילים למצלמה ככה, תוך כדי שאתם מלטפים את הכלב. אמנון ותמר, זה מרתק. יש פה כלב חמוד. טוב, אתם עסוקים מדי בכלבים ולא בלימוד. חבר'ה, לא באמת לומדים פה. מטפלים בחיות פה בדרך כלל. וכאן, הבית מדרש. בואו תקבלו זווית יפה לכניסה לבית מדרש. ניכנס. איזה יופי. כבר רואים את נורית ושחר לומדים. אז הוא אומר לו, כשאני אעשה לך להגיד לך למה ניגשתי לחומה, זה מסוכן, אז תגיד לו גם עבדך הוא היה עשיתי מהם. למה אתה הולך למצב איתנו? שוב ושוב. וימותו מעבדי המלך וגם עבדך הוא היה עשיתי מהם. בואך והיום אני אראך